מאז שנפגשנו היה לי ברור שזו התחלה מתוקה של סיפור. מרגע לרגע הבנתי מהר שבשנה אחת זה לא ייגמר. רוצה להגיד, וכדאי שתדעו, היה לא פשוט, אך כולם הסתדרו. אין בעולם עוד כזאת מכללה, כמעט בת 70 כאן ללמוד יכולה. יש תלמידים מכל הגילים, למרות זאת כולם מסתדרים. כולם כאן עוזרים אחד לשני, וזה נהדר, גם בשבילי. עליתי ארצה עולה חדשה. צ'יק צ'ק עפו 30 שנה, היה לא פשוט כי הייתי גדולה. עברית שלי הייתה חלשה, והיא משתפרת משנה לשנה. בהתחלה הרבה תלמידים למדו, אך לאט לאט חלק מהם נשרו. בהתפרצות המלחמה יחד עברנו תקופה לא קלה. רצה להגיד, מקווה שיודעים, הלימודים שלנו לנפש עוזרים. אין מקצוע כזה בעולם, כמו רפלקסולוגיה, וזה מושלם. אין הפרדה בין נפש לגוף, מי שחשב על זה הוא אלוף. כפות הרגליים, מראה של הגוף, וזה אמר אותו אלוף. תעבדו על פינוי וניקוי רעלים ומטופלים שלכם ירגישו בריאים. למדנו הרבה דברים חדשים, איברים פנימיים יותר טוב מכירים. תחול למשל ברגל שמאל, והוא ממש לא גדול. חוש ראייה באצבע שנייה, אל תאמינו, ניתן לטפל גם בחוש השנייה. אם נמשיך על קווים, קיפולים, גלי מים, יבלת שטח וסימנים אחרים, בחיים לא נגיע לאן שרוצים. ואני רוצה להגיד בסיום, בימי שני כל השנה, עופר נתן לנו הרצאה. עופר דרש להגיע בזמן, ומהר הבנו שהוא מקצוען. ההרצאות של עופר היו מעולות. טניה ואורלי עזרו לו מאוד. חוץ מזה שהם עזרו עוזרות, כל הזמן דרשו להביא עבודות. כולנו נגיד להם תודה. וכך נסיים שנה ראשונה. אין בעולם עוד כזאת אהבה, כמו בין רפלקסולוגיה לתלמידה. Thank you.